הסתיו איתנו, החורף בפתח, והכל מסביבנו משתנה. מה זה אומר לנו לגבי הטיפול בגינה בשנת השמיטה? כל הצמחים קולטים מים כדי להתקיים. המים נקלטים בשורש, עולים מצינורות ההובלה, ומשתחררים לאטמוספירה דרך העלים. בצורה כזאת יכול לעדות עץ תמר לדוגמה, אפילו 900 ליטר מים ביום. לשם כך, זקוקים השורשים כמובן למים, אבל הם זקוקים גם לחמצן. כשאנחנו משקים בתדירות מוגזמת, או בכמות גדולה מדי, אנחנו מונעים מהשורשים את החמצן שדרוש להם. דבר זה גורם לפגיעה בתפקוד שלהם, לקליטת הדשן ואפילו לריקבון. אז כשאתם רואים הצבה בצמח, ייתכן מאוד קשורה דווקא לעודף מים, ולא לחוסר דשן או השקיה מועטה. כל זה מצריך אותנו לשים לב לירידה בצריכת המים שמתרחשת בתקופת הסתיו והחורף, להתאים את ההשקיה ולמנוע מעודפי מים שגם עלולים להזיק לצמח. גם מבחינה הלכתית, בשמיטה יש לרווח השקיות בהתאם לצריכת הצמח בעונות השונות. הטיפול במדשאה משתנה גם הוא בתקופה זו. בדרך כלל, אנחנו נדרשים בשמיטה לכסח בתדירות גבוהה כדי לשמור על הדשן נמוך, אך בתקופה זו, עם ירידת הטמפרטורה ומיעוט שעות אור, צימוח הדשן מאט ונוכל להוריד את תדירות הכיסוח. ואיך להתמודד עם הרוחות? עצים שיש חשש ממשי שישברו ברוח, מותר ואפילו מומלץ לקשור אותם למניעת הנזק. אבל אם העץ רק יתקעקם בצורה קלה, אין היתר לקשור אותו בשמיטה. צמחים ועציצים שנמצאים במקום חשוף לרוח, מותר להעבירם לאזור מוגן אם יש חשש סביר לנזק, אבל לכתחילה עדיף לגרור אותם ולא להרים אותם. גם ענפים שיש סיכוי סביר שישברו, ניתן לגזם. במצב כזה הגיזום צריך להתבצע אך ורק למטרת מניעת הנזק, ולא בצורה שמטרתה עידוד הצמחה. גשמי החורף מעוררים את בעיית העשבייה, מומלץ לרסס לפני הגשם בחומרים מונעי הצצה מורשים ומתאימים לגינון. כדי שהם יעבדו, יש צורך בגשם ימים עד שבועות לאחר הריסוס. הטיפול בחומרים אלו, המונים את העשבייה מראש, עדיף הלכתית על פני הטיפול מאוחר בעשבייה בעזרת ריסוס או כיסוח. חשוב לדעת שחומרים אלו יכולים לפגוע גם בצמחייה הקיימת, ולכן יש לרסס רק בהתאם להוראות התווית. גם בעצים ניכר המעבר לסתיו ולחורף, והעצים הנשירים מתחילים להתכונן לתרדמת החורף ולשלכת. בעצים אלו, כדוגמת גפן, רימון או תפוח, מתבצע מעבר של חומרי ההזנה מעלה לענפים ולגזע לקראת השלכת, ולכן יורדת חיוניות העלים. לכן, גם אם רואים מזיקים שונים כדוגמת פנימות עלה, שלפעמים מתרבים בתקופת הסתיו, במרבית המקרים אין סיבה לטפל בעלים אלו שבקרוב ינשרו מהעץ. באופן כללי חשוב לדעת שההיתר לטפל במזיקים כדוגמת פנימות עלה, פשפשים או חורקים אחרים, הוא רק במידה ויגרמו לנזק בלתי הפיך, ולא רק לנזק קטן כדוגמת פייחת קלה או פגיעה במספר עלים בודד. אז הסתיו כבר כאן, והחורף בפתח, ואיתם הצורך שלנו להתכונן ולהתאים את הטיפול בגינה, כדי לשמור עליה יפה ומטופחת בהתאם לכללי ההלכה בשמיטה.